אני קראתי על הרב וולבה שכשהוא היה נכנס בבוקר הביתה, ערב טוב, מה נשמע? הרב וולבה, העלי שור. כשהוא היה נכנס בערב הביתה, בוקר טוב, מה נשמע? אז שאלו אותו, הרב, בבוקר תאמר, מי ייתן ערב? בערב תאמר, מי ייתן בוקר? כבוד הרב, זה מופיע בפרשת ניצבים, בכללות. אמר הרב וולבה, תקשיבו טוב, אתה צריך בכניסה לבית שלך להכניס אווירה של שמחה. בית צריך אווירה של שמחה, של חביבות, של בדיחות הדעת, לא של רצינות. איפה שיש רצינות אין חיבור. אין חיבור בבית רציני של טכני, ככה, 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 עושים ככה, עושים ככה. רק, טוב, מה המטלות שיש היום? כן, תביא את רשימת המטלות, כן. את זה עשית? כן. שניצלים. דפקת על השניצלים? כן. קריחים, קריחים, הכנת לילדים? קריחים? כן. החלפת את הסדינים, מצעים? כן. קילחת את הילדים? כן. משוחרר. לא ככה בונים בית. לא ככה בונים בית. בית בונים עם שמחה, עם צחוק. פה בדיחה, שם הומור, שם איזה חיוך יפה. קצת, קצת.